שלום לכולם. הבובה הזאת צריכה בגד למסיבה, לכן אנחנו עושים לה את הסמלה, את הנעליים וגם את התיק. אז דבר ראשון, הבובה הזאת היא לא ברבי. אתם רואים, יש לה ריסים אפילו. זאת בובה של חברה שנקראת Integrity Toys, והם עושים בובות אופנה, זה בובות מיוחדות. הייתה לי בובה כזאת, היא עלתה אגב לדעתי 99 דולר או משהו כזה, והתסרוקת שלה נרסה קצת, והנה אנחנו נעשה לה תסרוקת חדשה. אני מאוד אוהבת טלטלים, לכן אנחנו נעשה לה טלטלים מהמתנים. אנחנו ניקח קיסם ואחר כך אנחנו ניקח קשית ונכין את ה... לא זוכרת את המילה, סליחה, מה שמסלסלם את השיער. כעבור ככה חצי שעה, כי האמת זה לקח לי זמן, וצריך אגב להקפיד אולי שהשיער יהיה רטוב כל הזמן, אז כעבור חצי שעה סיימנו. עכשיו אני לוקחת שני בלונים, בלון אחד יותר קטן, והבלון השני יהיה טיפה יותר גדול, ואני רוצה לעשות לה סמלה בת שני חלקים. לכן, אגב, אתם יכולים רק חלק אחד, זה לא חייב בכלל, אבל אני רציתי שני חלקים, ובחרתי בלונים בצבע שקצת מתקרב לצבעים שאני, הסופיים, כאילו לצבעים הסופיים שאני רוצה שיצאו. הלבשתי את הבובה, אני מכסה את הבלון במוד פאץ', זה נקרא, זה מין דבק כזה, ומעל זה אני ככה מפסרת נאסנסם. ואמרתי ששני חלקים, אז זה החלק השני בעצם, וזהו, יהיו שני חלקים לשמלה. בנוסף אני רוצה גם נעליים, לקחתי בלון ארוך והלבשתי אותו על הרגל של הבובה, ובאמצעות דבק חם אני מעצבת נעל על הכיסים. וזה גם מוד פאץ', הוא מחזיק את הנאסנס ממש ממש טוב, והנעליים יהיו בצבע כזה כסף, כזה הולו. וזה חלק של אריזה של תפוזים, ואמרתי בואי נהפוך אותו לתיק, למה הוא נראה באמת כמו תיק, ולא רציתי משהו ממש מושקע, ככה על רגל אחד. הפכנו, אפשר לומר שעשינו ריסייקלינג. הנה החלק מוכן. אגב, טיפ קטן למי שירצה באמת לעשות את הנעליים, שימו קצת קרם ידיים על הרגל של הבובה, ולא תהיה שום בעיה להלביש לה את הבלון הארוך הזה, אחרת זה קשה. עכשיו שימו לב איך יצא השיער, דעתי זה מהמם. וזה הבגד, יש לנו הרבה שמש, לכן אין שום בעיה, זה מתייבש מהר בשמש, המוד פאץ', תראו את הגרסה הסופית. אגב, מוד פאץ' מקובל לשים גם מעל, כדי, איך אומרים, לתום את כל הבגד, אני לא עשיתי את זה, אבל תראו איך הבובה, סליחה, חגיגה אמיתית. ביי ביי!